האיוש לכולם, אחרי שפנו אליי הרבה אנשים לגבי המדבקות, ואחרי שהמדבקות הגיעו לכל מיני נקודות בארץ, ואתם קונים אותם, אז אני החלטתי לעשות סרטון ולהדגים לכם איך משתמשים בהם, אוקיי? בואו נתחיל בזה שאני אראה לכם איך זה מגיע קודם כל. גיליון מדבקות מגיע בצורה הזו, יחד עם נייר העברה, אוקיי? שתכף אני אסביר מה זה ומה עושים איתו. יש לכם את זה בכל מיני מצבעים, זהב, שחור, ורוד, ויש סטים, שזה מיועד למי שרוצה לעשות מארזים אישיים, זאת אומרת לרשום את השם של הלקוחה, אז הוא קונה סט של אותיות, שבעצם זה מכיל 7 גיליונות של אותיות, כל האותיות כולל מספרים, והגיליונות האלה, כמו שאתם רואים, מגיעים לא מקולפים, תכף אני גם אסביר. אוקיי, let's begin. אז ככה, יש לכם גיליון כזה. מה שאתם צריכים לעשות קודם כל, זה לחלץ את את החלק הפנימי. יש אותיות שיש להם חלקים פנימיים שצריך לחלץ אותם. עושים את זה עם פינצטה, מאוד פשוט. נניח שעכשיו אני רוצה את היום הולדת הזה, אוקיי? אני מחלצת בפינצטה את החלק הפנימי לפח. גוזרת את מה שאני רוצה להעביר. אוקיי, רגע, נעביר את זה. ויש לנו, כמו שאמרתי, את נייר העברה. נייר העברה זה בעצם מה שמעביר לכם את המדבקה לאן שאתם רוצים להעביר אותה. זה יכול להיות קופסה, בלון. ארון, הנה אני שמתי פה, תראי להם. שדווקא לזה צריך פחות. אוקיי, פותחים את הנייר העברה. גם, נראה להם רק כמה דוגמאות, מה עושים עם הדבר. אתם תוהים של מי הקול הזה פה. שלום. של מירי אהובתי, מירי רבינוביץ', שהגיעה לבקר אותי ואני מנצלת אותה, מצלם אותי. ובשמחה אני מנוצלת בכיף. תראו איזה דברים מהממים. טוב, אוקיי. אז יש לנו את הגליל העברה שנמצא בתוך הגיליון. אנחנו חותכים ממנו חתיכה שאנחנו צריכים. אפשר גם יותר גדולה כי זה נשמר, זה לא חד פעמי. אוקיי? זה בעצם עד שהדבק שלו נחלש, שזה לוקח קצת זמן. תכף אני אראה לכם בסוף איך אתם שומרים את זה. אחרי שחתכנו את החתיכה שאנחנו צריכים בגודל, לוקחים את המדבקה, מה שגזרנו, ומניחים על נייר העברה. או הפוך, אפשר להניח אותה ככה ואז להניח את הנייר העברה, זה לא כל זה משנה. ואם אני משתמשת בזה כי זה מה שיש לי, אבל אפשר עם כל קלף, כרטיס אשראי, לא משנה מה. שיש בו כסף אבל. שיש בו כסף. כן, אם הכסף זה לא עובד. ומהדקים את זה. פשוט, עכשיו תתקרבי בדיוק לגן, איזה זכור בלגן, אוקיי, ומורידים את החלק הלבן, שזה בעצם לפח, אוקיי? המדבקה שלנו נמצאת על נייר העברה. עכשיו אנחנו רוצים איפה לשים, נגיד שאני רוצה להוסיף פה. אוקיי, אני מצמידה את זה איפה שבא לי, נגיד כאן. מדבקה, ושוב. פה אפשר עם האצבע, אפשר גם עם שוב עם קלף, כלשהו קטן יותר ממה שיש לי, ושוב מקלפים. איזה מהמם. אוי, איזה קל זה. כן. מהמם. סטו. אוקיי. אחרי שסיימתם עם הנייר העברה, פשוט מקפלים אותו על שתיים כדי לשמור על הדבק ושומרים, לא לזרוק את זה, אוקיי? יש לדבק שלו חיים ארוכים. אז זה לגבי גיליונות שמגיעים ככה, שיש לכם שוב חלקים פנימיים שצריך להוציא בפינצטה. אפשר להוציא גם את החלק הפנימי אחרי שמדביקים, זה תלוי בכם, אבל אני מעדיפה להוציא לפני.
זה אחד. עכשיו, יש גיליונות, תכף אולי אני אעשה עוד אחד כזה או שלא? כן, תעשה אולי אפיוולנטן, זו? או משהו אחר? נעשה עוד אחד אפיוולנטן, אז נעבור למשהו אחר. אז תהיה אפיוולנטן. וזה אהבה לי. זהב. ברור שבא לך זהב, כל הזמן בא לך זהב. האמת, מה חשבתי לעצמי? את זה רציתי דווקא להראות, את המדבקה הספציפית הזאת, תכף. תראו רגע, אני אתקרב להראות איך היא מוציאה. כן, פשוט מאוד. גרדים את זה טיפה ותופסים. גם אפשר להשאיר מי שלא מפריע לו. כן, ברור. אין הרבה כאלה. באפי ולנטיין במקרה יש הרבה, אבל... גם אם היית משאירה זה יפה. את חושבת? כן. טוב. יותר עצב לבין זה. בסדר, כמה זמן זה לקח? 10 שניות. אוקיי. שוב נייר העברה. הפעם צריך יותר ארוך. אגב, יכולתי מראש לחתוך יותר ארוך, ואז היה מספיק לי גם וגם. אבל עוד פעם אני אומרת, אתם לא זורקים את זה. שומרים את זה לפעמים הבאות, עכשיו אני אשתמש בכל זה, אבל לגזור. ואני מצמידה. על זה, על השחור תשאר. רגע, קודם צריך לקלף את המדבקה. רואים? אפילו כל הלבבות הפיצקים האלה. עוברים בקלות. תתקרבי, תתקרבי. הנה עכשיו. אני לא מעניינת. מאוד מעניינת. יופי. אז הסיב הזה. ושוב, אנחנו... אפי ולנטיין, אפי ולנטיין? לא משנה, יאללה, נו, בסדר. למעלה אותו. טוב. איזה מעמד. נעדכם. נעשה קצת ככה. אפשר גם עם העיניים. ונפל. פיים. נו, זה יפה. הבא. עוד פשוט. שאור זה מאמן. מאלף. הכל עבר בשלמות. אפשר לשים את זה גם על קירות. אני בדיוק חשבתי לבת שלי לעשות לבבות. עכשיו זו מדבקה שרציתי להראות ספציפית. יש גיליון שנקרא גיליון אהבה, שפשוט שמי שיקנה אותו שיבין מה עושים את זה, כי זה נראה כאילו שאפשר לזרוק. זה פשוט, אני השארתי לכם את החלק הפנימי, כדי שתשתמשו בזה בעצם פעמיים. פעם אחת בחלק, תרבים? פעם אחת בחלק הזה, אוקיי, שאותו אנחנו נוציא עם פינצטה. למי שרוצה כמובן, כן? אוקיי, נכון. זאת אומרת ככה, כמו שעשיתי את זה פה איפשהו, הנה, לא? איפה? הנה. יפה. זה... זאת אומרת פעם אחת בחלק הפנימי, בעצם להשתמש בזה כמדבקה, אז אפשר להדביק בלי נייר העברה, פשוט להדביק, להוציא ולהדביק. תכף אני אפוך לכם. אוקיי? נכון. ופעם שנייה את זה עם נייר העברה, בגלל שזה, עם, שזה לא גוש אחד, זה לא חלק אחד, ושוב אני פותחת אותו, את אותו נייר שהשתמשתי מקודם, מדביקה עליו. זה יפה, זה רב שימושי. כן, זה, זה שתי מדבקות בעצם, במדבקה אחת. בהתחלה חשבתי כן לזרוק, ואז אמרתי לא. מה פתאום, זה מאמן. אפשר להשתמש בזה. זה יפה גם ככה וגם ככה. שוב, העברתי את זה. התקרבת אליי כבר, רואים אותי? לא רואים אותי, רואים כמו שאני זוכר. רואים, רואים. ואותו הדבר, הוא רואה, ואותו הפופסאות עמוסות פה. לא נורא. בסוף תראי סרטון רק שלך. לשם ההמחשה. שוב, אני מהדקת. ומקלפת. מושלם. יש?
יופי. אז זה. עכשיו הגענו רק לעניין הזה, שזה מי שתקנה גיליון של אותיות, ששוב אני מזכירה, הן לא מגיעות חתוכות, מקולפות הכוונה. אז איך את מקלפת גיליון? את יכולה להראות לנו? עכשיו גם ככה, אתם צריכים להרכיב שם הרי. אישי, אז זאת אומרת, אתם צריכות אות-אות. יש שתי אופציות. מי שבטוחה שיודעת, שיכולה לעשות את זה בצורה מדויקת על הקופסה או על הבלון או whatever, מה שמדויקה, פשוט מוציאה אות-אות עם פינצטה או עם היד, אבל אפשר עם פינצטה. אוקיי. ומי שלא, שזה בדרך כלל יותר עובדים, ככה, אוקיי? ופשוט נרכיב את המילה שרוצים. איפה נרכיב? הנה פה זה נמוך. כן, זה. כן, פשוט להדביק. ולהרכיב את השם שרוצים. מי שבכל זאת רוצה להרכיב את זה בצורה יותר מדויקת, פותחים את הנייר העברה, גוזרים את האותיות שרוצים. נגיד, עכשיו אנחנו נעשה... עדיף נראה לי לגזור הכל. ולשים את כל האלפים בתא, נכון, את כל הבטים בתא, נכון, ואז פשוט להרכיב את השם. זה החוכמה, מה את חושבת? לחלק את זה מראש, נכון. א' ו... טוב, יש פה רק אבי, אין לנו הרבה אופציות מה לכתוב. אוי. הירי. אוי, איזה יופי. אהוי. אהוי. איה, איה זה אבי. אבל לא משנה, אני עושה בחותך. נכון. איה זה אבי, מירי. איה זאת הבת של מירי, למי שלא יודע. מתקרב. יופי, יש לנו איה. אוקיי. עכשיו מה שקורה, ההפך. מוציאים את המסגרת, בדיוק. סתירה או שזה בסדר? יופי. עכשיו יש לנו איה. ואני בעצם מרכיבה לי את המילה. פה. אוקיי? או שמרכיבה את זה פה, שאולי יותר ברור. כן, זה תלוי. זה פשוט... לא, אבל זה לא ישר. לא שזה לא ישר. צריך לצמיד. ככה שאתם מזמינים זרים של בלונים, תבינו שככה עושים לכם את זה, אוקיי? מי שרואה את זה, תראו איך עובדים. במיוחד בשבילכם. הופכת. תלפת. אוקיי, ויש לנו איה. זה מפה. אה, נכון. סליחה. אתם רואים כמה יש את המשתיקן באותו נייר. מאמן. אוקי דוקי. זהו. גיליון אחרון שאני אתייחס אליו זה גיליון קישוטים. שהוא מגיע בעצם לבבות, כתרים וכו'. פה, שוב. גם לא חייב להשתמש בנייר העברה, נכון, כי זה לב. נכון, זה פשוט. מוציאים לב, מדבקים. פשוט מדבקים אותו. הקטר אולי קצת יותר זז וזה, אבל גם אפשר לשלוט בו בקלות. המדבקות האלה הם, אתם רואים? ממש גם פשוט. גם פה יש לכם גם לב חלול וגם הלב שנשאר פה. נכון. שאפשר להצמיד. רגע, בוא נשים לי הקטר. אז פה אפשר באמת להשתמש, לא להשתמש בנייר העברה, זה יותר פשוט. יותר מדויק, כי בדרך כלל שמים כתר נגיד אחרי שכתבתם שם, ואז בא לכם לשים לו בקצה כתר. אפשר יותר לסדר את זה. זה מאמן. איוש. איוש, I love you. הנה, אני אראה לה את הסרטון מחר. זה נכון? כיסיתי את הכל? נראה לי. לגבי איפה... בעצם, רגע, יש לי שאלה. כן.
כל ערכה כזאת שקונים גיליון מכילה את הנייר העברה הזה. כל גיליון, נכון, מחיר זה חשוב. כל גיליון כזה עולה 42 שקלים, אוקיי? הסט, יש לו מחיר אחר, אני לא יכולה לראות אותו עכשיו, אני תכף ארשום את זה בטח. אבל בדף שלך יש את כל המחיר. הוא 7 גיליונות, כן, הוא 7 גיליונות, והוא מחיר אחר, זה יוצא יותר זול. אז פה, אז אמרנו, גיליון כזה שמכיל נייר העברה, עולה 42 שקלים. כמה הוא מכיל, זה מאוד תלוי ספציפית בייצור של אותו גיליון. נניח פה, יש לכם 2, 4, 6, 8, 9 כפול 2 ו-18, 24, 5, 6. מלא, שזה הופך לשניים. זה 30. מיליון. כן. יש פה בערך 30 פלוס מדבקות, אוקיי? זאת אומרת, התוספת למארז היא לא... זה מיוחד. זהו. ויש בצבעים ורוד, וזהב, ושחור, וכסוף. זה הגיליון של הוולנטיינס למשל. ככה הוא נראה. ואיפה הכסוף? הנה הכסוף. אוקיי, אז לגבי איפה ניתן למצוא את זה, אני אפרסם את החנויות שכבר הזמינו וקיבלו בעמוד שלי. וזהו. מהממת, תודה. בבקשה, תהנו, ביי.